את מי נמצאים אותו? הנה, תעזוב, עזוב אותו. חבר'ה, תראו איך כורדים מפחדים מראש של דג של אשכנזים, תחזיק. בוא אחריי. אמא! תן לה נפיקה. די, עזוב אותה. זהו, זה פה. כן, די, לא יכולתי עם ההתעללות הזו, די. וואי, זה נגע אחר. לא נגע בכלום. איי, חבר'ה, ליל הסדר, משפחת שפירא. מלחמת עולמות, כורדים, אשכנזים, יין על התקרה. יין על התקרה. חג שמח לכולם. חג שמח. יאלי, תגיד משהו למצלמה. תגיד מצה. יופי. רגע, שנייה, יש לו הצתה מוכרת. יופי. ביי, יומה. ביי.